מדהים, לאן אנחנו נוסעים היום? ליוטבתא. איך אומרים, יוטבתא או יוטבתא? הגענו ליוטבתא. יש פה ריח של רפת, של פרות, מה חשבת שיהיה להם ריח של בוסם? יא עומר, הנה פרות, אתה רוצה ללטף אותן? זה לא אמיתי. בסדר, אז מה, תלטפו. עומר, מה הפרה נותנת? אנדריקות. ביוטבתא הפרות הן כחולות. בוא נראה מי מטפס ראשון. תטפסו, אני אבוא עוד 8 שעות. בני ישראל נוהרים אל ברז השוקו. שוקו בחינם, יאללה. כמה שותי חינם יש פה. כמו שיש תור לשוקו, יש אחר כך תור לשירותים? שוקו, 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 עוד סרט, אתם רוצים? מעלה הסרט, יצאו מאחורים אוויר וטיפה מים. זה מיכאל הנגבי של פעם. אנחנו נכנסים לעולם המדבר. עכשיו הילדים עושים פה חפירות ארכיאולוגיות, וזה נחמד שלשם שינוי יחפרו למישהו אחר. יפה עומר, איזה טיפוס אתה. יש עוד סרט כאילו לא ראינו סרטים. לא מבין אם אנחנו ביוטבתא או בסינמה סיטי. כיסאות שזזים לך עם הסרט, זה מצוין אחרי השוקו. יאללה בואו, אנחנו נכנסים לתחנת האנרגיה המתחדשת שנקבל קצת אנרגיה להמשך הטיול. אתם יודעים מה אתם עושים? אתם מייצרים חשמל. יו! איך את מסיעה את המשאית? באמצעות האור. הלוואי ובלימודים היית מרוכזת ככה. אתה חולב? כן. וואי וואי, אבל אתה חולב פרה מפלסטיק. חילה. יפה, כמו בטיטניק. כאן בא לי להיות שוקו. יש לנו משלוח הביתה. אומר פה בקומבינות, מעבר לדוכן. איזה טעמים לקחת? מנטיק וונילוגי. ומה את לקחת? טיפ שאני אכול. מה זה? פוקוס כזה? כן. איפה את? בשנות ה-80? אני מכריז בזאת שהיית בברז השוקו. עכשיו הרגע שלי, קבלו את המורגנה. יאללה, אלון, איזה פינוק. תגידו שלום לאלון. ילדים, איך היה ביוטבתא?